אבל עכשיו זה לא. לא, את האמת היא לא עכשיו. אבל לא, אי אפשר לדחוף בגלל שזה לא... סגן. יש פה אבנים, כן, צריך. ליאור, יש שם כזה, יש שם... לא היה כזה שאני יותר. ליאור, יש שם מזח, טיפה פה. הצד השני יותר טוב, בואי נגלוב. אבל זה שטח פרטי. זה שטח פרטי. נראה לך כאילו אכפת לי, זה נראה כאילו אכפת לי. בואי נראה אם... כן, מתן, זה בית של מישהו, אתה לא יכול. לא, בצד השני זה גרוע יותר. ליאור, מה יקרה עם הטלפון? מה תעשי עם הטלפון שלך? יקחו לתוך המים ככה עכשיו. בתכלס, גם אם אני אציל אותו, הוא כבר ימות. למה? נראה לי. למה? זה אייפונים, יכולים להיות במים לפחות עד 10 דקות אם הם לא עמוקים. לא? נגיד, טלפון טוב נגיד, כמו... כנראה שאני אקפוץ לקחת. טלפון כמו אייפון, נגיד זה יכול, פה זה לא עמוק בכלל, אז יש לך איזה 5-7 דקות, אבל אם זה, אתה עשי את זה עמוק, אז ככל שזה ייפול... הוא נפל לי לאסלה, חי. באיזה מצב זה היה? אבל זה היה אצלך בבית. לפני, אחרי, מה זה? כן, אני זוכר, היא צרחה עליי. אני זוכר, היא צרחה עליי. מתן! זה היה אחרי שהורדתי את המים. כן, צרחתי עליו. מתני, אחרי זה באסלה! בשניכם יש גנים אירופאים, אז אני מבקש. יש לנו גנים אירופאים, יש לנו גנים ישראלים. וואי, לא, ראינו מביאים את הבומבוקס של אמא, שמים פה לחם חביתה, ככה ידעו שאנחנו ישראלים, אנחנו. יאללה, בואו נלך להתקלח, לאכול. נעים פה, נוח פה, כיף פה. שכב טיפה על הגב, תרגיש איך כל היום עובר לך בכיף. שכב לגמרי על הגב. תן לעצמך להירגע, כאילו. שחרר את הידיים לצדדים. אוקיי, קודם כל נשים אותם פה, ואני תקעתי את הזה שלי פה. זה באמת מרגיע. וואו, אבל אתה יודע מה יותר מרגיע מזה? יאללה. לא יאללה. קר לי כבר קצת. גאללה. איך ככה? קר לי. קר לי.